בשלהי ימי הבית הראשון, עוברת ממלכת יהודה שינויים וטלטלות קשות. שושלת המלכים לבית דוד מתמודדת עם עלייתן של אימפריות גדולות כמו אשור ובבל, וסובלת מנחת זרוען. המצב בתוך הממלכה חמור עוד יותר. מלכי יהודה מובילים את העם בדרכים מפוקפקות של עבודת אלילים פרועה, אלימות והפקרות. תרבות הרוח והמוסר מגיעה לשפל שלא היה כמוהו. בשנת 639 לפני הספירה חלה תפנית חשובה. בירושלים עולה לכס המלוכה מלך צעיר שמחולל מהפך בחיי הרוח והתרבות של תושבי יהודה. היה זה יושיהו המלך, נכדו של מנשה, שהפיח בעם תקווה חדשה. בפעולה נמרצת ונחושה, מטהר יושיהו את הארץ מפולחנים זרים ומשיב על קנה את האמונה באלוהי ישראל. וכמוהו לא היה לפניו מלך אשר שב אל אדוני בכל לבבו ובכל נפשו ובכל מאודו, ואחריו לא קם כמוהו. יושיהו פועל במספר כיוונים. הוא הופך את בית המקדש למקום הבלעדי לעבודת אלוהים, ומכונן משטר המבוסס על משפט צדק והתחשבות בחלש. יושיהו מנצל את החלשות האימפריה האשורית כדי להרחיב את השפעתו גם אל שארית הפליטה שנותרה מממלכת ישראל. ממלכתו הולכת ומתעצמת כבימי הזוהר של דוד ושלמה. אני נמצא בכתף הינום מול העיר העתיקה של ירושלים. בשנת 1979 נערכה כאן חפירה ארכיאולוגית שפתחה צוהר חדש ומרתק אל התקופה הסוערת של מלכות יושיהו. במערת קבורה משפחתית מסוף ימי הבית הראשון, גילה הארכיאולוג פרופסור גבי ברקאי ממצא מיוחד במינו. על הצטבות אבן אלו השכיבו תושבי ירושלים את מתיהם. המנהג היה להניח את גופת הנפטר על גבי ההצטבה עד שהגוף יתקלה וישארו העצמות בלבד. כעבור זמן מה, חזרו בני המשפחה למערה וליקטו את עצמות יקיריהם. את העצמות, יחד עם חפצי הערך של הנפטר, הניחו בבור חצוב בתחתית הקבר, מאספה, שבה נתמנו שאר בני המשפחה. במהלך ההיסטוריה נבזזו מאספות רבות כגון אלה בידי שודדים, ולא נשאר בהם דבר. המאספה הזו שלפנינו נראתה במהלך החפירה ריקה מכל תוכן. למרות זאת, התעקש אחד החופרים הצעירים לחפור בה. באופן מפתיע, התברר שרעידת אדמה גרמה להתמוטטות תקרת המערה, ואבניה כיסו לחלוטין את תוכן המאספה. מסתבר שהתוכן הזה היה מדהים. במאספה זו נתמנו עצמותיהם של 95 בני אדם לאורך למעלה מ-100 שנים. בין הממצאים הרבים נתגלו כלי חרס וזכוכית מרהיבים ביופיים בתקופתו של יושיהו. כמו כן, מגוון רחב של תכשיטי כסף וזהב, טבעות, עגילים, צמידים ואבני חן. הממצא המפתיע ביותר היה שני גלילי כסף קטנים עם חור במרכזם. גלילי הכסף נשזרו בשרשרת ונענדו כטיליון על הצוואר. כשנפתחו הגלילים במעבדה של מוזיאון ישראל, נדהמו החוקרים לגלות שהם חרוטים באותיות זעירות בכתב העברי הקדום. כשהצליחו החוקרים לפענח את הכתב, היה בידיהם ביטוי מוחשי להתקרבות שחלה בתקופתו של יושיהו לאלוהי ישראל ולספר התורה. מיד כשנפרסו הלוחיות האלה במעבדות של מוזיאון ישראל, יכולתי לראות שהן מכוסות בכתב עברי עתיק. התחלתי לקרוא וההתרגשות הייתה עצומה. היו אלה הפסוקים של ברכת הכהנים, כאמור, שמופיעה בספר במדבר, פרק ו', פסוקים 24-26. יברך לך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אלה הם פסוקי התורה הקדומים ביותר שאי פעם נתגלו. הם נכתבו לפני 2600 שנה, מאות שנים לפני פסוקי התורה הקדומים ביותר שהיו ידועים עד אז במגילות הגנוזות מקומרן. החפצים האלה שעליהם כתובות היו נהוגים בימי הבית הראשון, ואנחנו מכירים את התפילין
שהם חפצים כתובים שנענדים על הגוף עד היום הזה. מעניין כמובן לחשוב מי היה אותו ירושלמי שענד על גופו את החפצים האלה לפני 2600 שנה. להתרגשות שלי עם גילוי ברכת הכהנים היה פן נוסף. זוהי סגירת מעגל אישית עבורי. אני נולדתי בגטו במלחמת העולם השנייה, ושנותיי הראשונות עברו עליי בהונגריה. והמילים העבריות הראשונות שאני זוכר הן מילותיו של אבי שנהג לברך אותי בכל ערב שבת, כשאנחנו חוזרים מבית הכנסת, במילים של ברכת הכהנים. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום.